השנה אנחנו נציין 100 שנים לרבנות הראשית במדינת ישראל. ולדעתי כדאי לחזור למתווה, למילים הראשונות שהשתמשו ברב קוק, בזמן שהוא התווה את הדרך של הרבנות. ואני מצטט ממאמר שהוא כתב, שהרב קוק כתב, הרב קוק האבא כתב ב-1921. הרבנות, הוא כתב, איננה נחלת חלק אחד בלבד מן היישוב. היא צריכה להיות מעל כל המפלגות והכוחות שביישוב. ואני אקח דקה או שתיים לנתח את המסגרת שבו קבע הרב קוק לרבנות הראשית. א', הרבנות איננה נחלת חלק אחד בלבד. אנחנו בעיתים מקבלים 5,000, 6,000 פניות בשנה מאזרחי מדינת ישראל שמרגישים שהרבנות, שהממסד הדתי, היא נחלת חלק אחד בלבד. כפי שציטט יוליה, בסקרים של המכון לישראל לדמוקרטיה, כ-80% מאזרחי מדינת ישראל לא סומכים על הממסד הדתי. בוא נמשיך. הרבנות, ציטוט, צריכה להיות מעל כל המפלגות. האם זה אכן כך? הגוף שבוחר את הרבנים, הראשיים, כיום, כי שמענו את זה גם כן מטילה, עושה את זה בעיקר בסיס דילים פוליטיים במסמר גורמים. כיום לצערי, הרבנות, הממסד הדתי, לא ממלא את הייעוד ההיסטורי שלה. ומה ניתן לעשות? צריכים ראשית כל להגיד, כפי ששמענו גם ממך וגם מחבר הכנסת ליברמן, אנחנו בעד יהדות, אנחנו בעד רבנות, אנחנו בעד ממסד דתי. אבל לא במבנה שפועלת עכשיו. נדרש שינוי שמתמקד בכמה אפיקים. אחד, מעבר לשירותי דת ורבנות שמתאימים למגוון האוכלוסייה של מדינת ישראל. צריכים יותר חופש בחירה, יותר אופציות, יותר מקומי. שתיים, דרוש חיפוש אחרי פתרונות הלכתיים שלא מאיימים על החברה החרדית או החברה הדתית-לאומית. הלכה מגוונת, היא לא מבטאת לו עמדה אחת. אולי הדבר הכי חשוב, אנחנו צריכים להפריד את הדת מהפוליטיקה. זה מספיק. זה אומר רב אורתודוקסי. מה? אתה רב אורתודוקסי. אני רב אורתודוקסי שאומר. כן, חלק מהרבנות ברמת העיקרון. יש ברוך השם לא מעט דוברים, חבר כנסת שהצטרף עכשיו. אז אני אגיד את זה במשפט אחד. חפו 100 שנים לרבנות. יבוא מישהו ויגיד עד 120. אני בא ואומר לנצח. אנחנו באנו כאן במדינה יהודית. אבל אנחנו לא נאפשר עוד שהרבנות, לפחות במבנה הנוכחי, ימשיך לנקר את היהדות מאזרחי מדינת ישראל. אנחנו צריכים משהו אחר. יש הרבה הזדמנויות, לא רק בנושא הגיור, לא רק בנושא המעמד האישי. אנחנו גם צריכים לשחק הגנה, אנחנו גם כן צריכים לדבות דרך חדשה לממסד הדתי במדינת ישראל. תודה רבה. תודה.